עד כאן הצצנו הצצה מהירה אל מאפייניהם, אל מאפיינים תוכניים. מבחינת הצורה והסגנון, רבות בצורות, בסורות המקיות שאלות רטוריות, כגון בסורת אל-הומזה, המלעיז, כלה לינבדנה פיל חוטמה, ומה אדרקה מל חוטמה, נער אללה אל-מוקדה. לא ולא, תחת זאת יושלח אל תוך המרסקת, זה התרגום של רובין למילה חוטמה. וכי מה תדע על המרסקת? זאת השאלה הרטורית, מה אדרקה מל חוטמה? אש אלוהים יוקדת. דוגמה אחרת לשאלה הרטורית ממין זה מופיעה בסורת אל-קדר, כבר הזכרנו אותה קודם, אינה אנזלנהו פילאלת אל-קדר, פילאלת אל-קדר, ומה אדרקה מלאלת אל-קדר. הורדנו אותו, את הקוראן, בליל אל-קדר, והאם אתה יודע מהו ליל אל-קדר? חוקר הקוראן, ג'ון וונסברו, סבור שיש לראות בסוג כזה של שאלות רטוריות, שלב פרשני קדום בתוך הקוראן עצמו. כלומר, הטקסט של הקוראן מציג מילה או ביטוי בלתי מוכרים, כמו חוטמה, אל-קארעה, מה אל-קארעה, כמו לילה אל-קדר וכן הלאה, מושגים שלא היו מוכרים לשומעיהם בפעם הראשונה, ומיד בפסוק הבא, בא הביאור, כן, זה בעצם פרשנות פנים-טקסטואלית, הרובד הקדום ביותר שאפשר לאתר אותו כבר בתוך הקוראן. כמו כן, רווחת בסורות המקיות, הסורות מתקופת מקה, נוסחאות של שבועה, כגון בסורת התין, פרשת התאנה, שאחר כך מוחמד חמד התייחס אליה, אני חושב, שפותחת בסדרה של שבועות. היא אומרת, ותיני וזיתון וטור סינין והזה אל-בלד אל-אמין, אלה ארבע שבועות, כן, שתרגומן לעברית, הוו ויוו של שבועה, אני נשבע בתאנה ובזית ובהר סיני ובעיר מבטחים, כן, יש פה שבועה בשני עצים קדושים ובשני מקומות קדושים, הר סיני ועיר מבטחים זאת, שעל פי מקצת הפרשנים הכוונה למכה, ויש גם הצעות אחרות, כן, שבועות, זה דבר רווח, שבועות בעצמים מקודשים, במקומות מקודשים וגם בזמנים מקודשים, כן? למשל, ודוחה ולילי איזה סג'ה, אני נשבע בעצם היום או באור היום ובלילה כאשר הוא נוטה. נטייה להישבע בזמני המעבר, שעות הדמדומים, המעבר מיום ללילה, אלה זמנים מסוגלים לשבועה. כמו כן, רווחים מאוד בקוראן מילים נדירות המופיעות בקוראן בתקופת מכה, המופיעות בקוראן פעם אחת בלבד, או לכל יותר מספר פעמים, וכבר ראינו דוגמאות לזה כמו חוטמה, וכמו קארעה, וכמו אבביל, מילה ידועה ומפורסמת, שמתפרשת כלהקות ציפורים, מופיעה פעם אחת בקוראן, והיא אלה להקות הציפורים שנשלחו כעונש על אנשי חבש שבאו לתקוף את מכה, ולנסות להוריד את מכה מגדולתה, והאל התערב משמיים, והפיל עליהם חורבן, אז שם מופיעה המילה הנדירה הזאת, אבביל. עד כאן הסורות המקיות, בקווים מאוד כלליים. הסורות המדיניות, אלה בתקופת מדינה לעומת זאת, משקפות את התמורה הגדולה שעבר האסלאם ונביאו מוחמד לאחר ההיג'רה, כאשר האסלאם הפך להיות מדת של קומץ מאמינים קטן לדת של קהילה גדולה, של מדינה בדרך, וההתגוונות של הנושאים וההשתנות של מרכז הכובד בולט מאוד בסורות הללו, הן דנות במגוון רחב של נושאים, בולט בהן העיסוק במצוות הדת, הצד ההלכתי, פולחני, תופס מקום ניכר, מצוות האסלאם לפרטיהן, דיני טומאה וטהרה, דיני מאכלות אסורים, דיני צבא ומלחמה וכל מה שנגזר ממלחמה, כן, ג'יהאד וחלוקת שלל וכן הלאה. כמו כן, מופיע בסורות מתקופת מדינה פולמוס חריף נגד היהודים והנוצרים ונגד אנשי מכה וגם נגד המונאפיקון הצבועים, אלה שהעמידו פנים כתומכים במוחמד אך למעשה חתרו תחתיו ועמדו בדרכו. הקוראן מתארם כפוסחים על שתי הסעיפים, כמי שפיהם וליבם אינם שווים, יקולונה באפואיהם מה לא יספי קולובהם. מבחינת צורתן וסגנונם, מרביתן כתובות בסגנון קצת פחות נמלץ ופחות קצבי מזה המאפיין את הסורות המקיות, ויכולתם לחוש את זה בקצת החומר ששמענו. אני אומר משהו על הזיקה שבין הקוראן למקרא, בקווים מאוד כלליים. יש אמביוולנטיות מובהקת ביחסו של הקוראן והאסלאם הקדום בכלל למקרא, אבל פה אני אתמקד בקוראן. מצד אחד התייחד הקוראן, האסלאם, התייחס האסלאם אל המקרא כאל ספר התגלות שמימית, אחד מכתבי הקודש שנתן האל לאומות העולם קודם שניתן הקוראן לערבים.
מתוקף מעמדו זה שימש המקרא, בדומה לשימוש שנעשה בו בנצרות, מקור לאימות דבר האל המופיעים בקוראן. די נזכור פסוק כמו, אם יש לך ספק אודות מה שאנחנו מגלים לך משמיים, שאל את הקוראים בספר. אין קונטה פישקין ממה אוחיינה אלייקה, פסאל אלדינה יקראון על כיתב. ופסוקים רבים במקרא פורשו כנבואות להופעתו העתידית של מוחמד ולניצחונותיו הצפויים על האסלאם. מצד אחר, ערער האסלאם כבר מראשיתו, כבר בקוראן עצמו, על שלמות הטקסט המקראי, יהודים הואשמו בזיוף מגמתי של המקרא ובשינויים של פסוקים מסדרם המקורית הבדיל, מטרת הזיופים והשינויים שהמסורת המוסלמית תלתה אותם, בעיקר בדמותו של עוזייר, המזוהה בדרך כלל עם עזרא הסופר, הייתה לעקור מן המקרא את כל העדויות שעניינן תיאורו של מוחמד ותכונותיו וניצחונותיו העתידיים, ניצחונותיה של הדת שהוא עתיד להביא לאנושות. דו ערכיות זו שכלפי הטקסט המקראי ראשיתה בפסוקים מפורשים בקוראן, והיא נמשכת ומגיעה עד לכתבים ולהתבטאויות שבעל פה של חכמי דת מוסלמים בני זמננו. היא מאפיינת את יחסו של האסלאם כלפי המקרא לאורך כל תולדותיו, ומסייעת בידי מוסלמים להחזיק בחבל משני קצותיו, כפי שאנשי דת בכל דת עושים בעצם. כן? ברצותם להבליט את המשותף, הם מצביעים על הדמיון בין האמור בהם, ומתאימים את מקורם האלוהי המשותף, וברצותם להציג את המבדיל והמפריד שבין הדתות החיות יריבות, הם מצביעים על הבדלים שבין הטקסטים ומסבירים את השוני ביניהם בזיופים מעשי ידיהם של יהודים ונוצרים. היחס האמביוולנטי הזה של האסלאם כלפי המקרא, יש בו כדי להסביר גם את אופי הדמיון שבין כתבי הקודש היהודיים. מצד אחד, כמעט בכל דף בין דפי הקוראן ניתן לראות את הקרבה למקרא. אי אפשר שלא לחוש בזה, כן? קרבה במגוון של תחומים, בסיפור, בסיפורים, ברעיונות, בהלכה, בריטואלים. מצד שני, כמעט אין ניתן להצביע על דמיון טקסטואלי ביניהם. חוץ מאשר פסוק אחד יחיד שכל החוקרים חוזרים ומצביעים עליו, פסוק בקוראן שדומה לפסוק אחד בתהילים, אי אפשר להצביע על דמיון טקסטואלי ממש, כן? אך את השוני הזה בין הטקסטים אפשר להסביר גם בדרכים אחרות, למשל שהייתה פה מסירה שבעל פה, פרופסור חגי בן שמאי דיבר על הנושאים האלה בהזדמנויות שונות, ולא כאן המקום להתעכב עליהן. כדי להמחיש קצת את אופי הדמיון, הייתי רוצה יחד איתכם להסתכל בדוגמה אחת, כן? והיא הדוגמה שעוסקת ב... הדוגמה לקוחה נקראה בבתי הכנסת בשבת האחרונה, פרשת בראשית, ויש לה מקבילה בקוראן, וכדאי להסתכל על איך נראה חומר מקראי במרכאות, חייבים להגיד במרכאות, כי כאמור, החומר המקראי הוא אף פעם לא באמת מקראי. איך נראה חומר, איך נראה דמיון, נקרא לזה ככה, שבין טקסטים שבהם יש דמיון למקרא, איך זה נראה בקוראן לעומת בכתבים היהודיים. אז לקחתי לצורך זה את הפסוקים שעוסקים בהריגתו של קין את הבל אחיו. הנה, כבר פה יש מקום להעיר הערה. בקוראן, במקרא, אנחנו יודעים שקין הורג את הבל. יש שמות לגיבורים. אחד המאפיינים של הסיפור הקוראני, שלעיתים קרובות אין לנו שמות לגיבורים. יש מעט שמות לגיבורים. זה נכון לא רק לגבי סיפור הבל וקין, ששם אין בן אחד של אדם הורג את בנו האחר של אדם. אנחנו לא יודעים מי הם. החסר הזה הורגש במסורת המוסלמית או יותר מאוחרת, ואז ניתנו שמות לגיבורים, והם נקראים קביל והביל, כן? אותו דבר לגבי סיפורים אחרים, תסתכלו למשל על סיפור יוסף, שהוא מלא שמות של גיבורים במקרא, כן? נזכרים שם יוסף והאב ויהודה ויעקב ושמעון, כל מיני אנשים שלוקחים חלק בדרמה הזאת של סיפור יוסף. מכל הדבר הזה, מכל שפע השמות, נדמה לי שפעם מניתי שסך הכל שמונה שמות שנזכרים בסיפור. הסיפור הקוראני מזכיר רק את יוסף ואת יעקב ואת אשת פוטיפר הנקראת בקוראן אמראת אל-עזיז. כל יתר האחרים מופיעים בצורה אנונימית, בצורה של קאלה קאילון מינהום, אמר האומר מהם. זה קו מאפיין של הסיפור המקראי, הקוראני לעומת הסיפור המקראי, ואני חושב שיש לזה הסבר, מאחר שהקוראן יש לו עניין הטפתי, הסברתי, אין כל כך חשיבות לשמות, חשוב למסר, חשוב יותר המסר המועבר. אז בואו נראה רגע את הסיפור המקראי, אני רק אזכיר לכם אותו, הטקסט לא נמצא לפניכם כדי שהוא יהדהד, ואחר כך נראה לאורו את הטקסט, כמה נקודות בטקסט הקוראני. אז כן, בפרשת בראשית נאמר ככה, ויאמר קין אל הבל אחיו, ויהי בהיותם בשדה,
מה הוא אמר? לא נאמר פה. זה במדרשי חז"ל ממלאים את החלל הזה. ויקום קין אל הבל אחיו ויהרגהו, ויאמר אדוני אל קין, אה הבל אחיך, ויאמר לא ידעתי, השומר אחי אנוכי, ויאמר מה עשית? מה עשית? כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה, ואתה ארור אתה מן האדמה אשר פצתה את פיה, לקחת את דמי אחיך מידיך, כי תעבוד את האדמה, לא תוספת את כוחה לך, נע ונע תהיה בארץ וכן הלאה וכן הלאה. בואו נסתכל רגע בדף שנמצא לפניכם בתמסיר ותראו, לא אוכל להסתכל בכל הסיפור, אבל בכמה פרטים בתוכו. תראו את התחלת הסיפור, זה מופיע בפרשת השולחן, סורת אל-מאידה. במקרה כזה, אורך הסיפור הקוראני לא שונה באורכו מהסיפור המקראי. בדרך כלל הסיפור הקוראני נוטל את המציאות. הוא הרבה יותר קצר מאשר הסיפור המקראי. במקרה הזה, האורך הוא כמעט זהה. הקוראן לא מקצר, להפך, אפילו מרחיב. תסתכלו רגע. ותראו, אני קורא בצד שמאל של העמודה, הוא קרא לפניהם על דבר שני בניו של אדם, ובכן ללא שמות, כן? שני בניו של אדם באמת, בהקריבם קורבן, והוא התקבל מן האחד, ואולם מן האחר לא התקבל. הוא אמר לאחיו, הרוג הרוג אותך. אמר אחיו, רק מן היראי מקבל האל. פה אתם רואים שהבל מדבר. כן? הבל הוא הופך להיות דמות אקטיבית, יש פה דיאלוג. מוצאים את זה במדרשי חז"ל, אבל לא רואים את זה במקרא, הוא פסיבי לחלוטין. אני רוצה להתעכב על שני פרטים, בואו נדלג לפסוק 31, ותראו שם פרט מעניין בסיפור הקוראני. שלח אלוהים, וישלח אלוהים עורב חופר באדמה להראותו איך יטמון את נבלת אחיו, ויאמר אוי לי, האם לא אוכל להיות כעורב הזה לטמון נבלת אחי וינחם. אז הפרט הזה, אם תתאמצו לחפש אותו בסיפור המקראי, הוא איננו. אנחנו יודעים שהוא לא נמצא שם, כן? ובעצם פה עומד קין בפני הדילמה, מה עושים עם גבייה? פעם ראשונה שקורה דבר כזה בתולדות האדם, צריך לדעת מה עושים איתה, איך נפטרים ממנה. אין לזה תשובה בסיפור המקראי, אבל יש מדרש שבו העניין הזה מופיע, ופה אתם רואים את מה שחתרתי להראות מראשית ההתחלה, שהסיפור הקוראני, הוא דומה לסיפור המקראי פלוס החומר שמופיע בספרות המאוחרת, הבתר מקראית, ספרות חז"ל. אז הנה, תסתכלו רגע בקטע מספר א', בעבודה הימנית, היו אדם ועזרו יושבים ובוכים ומתאבלים עליו ולא היו יודעים מה לעשות להבל, שלא היו נהוגים בקבורה. בא עורב אחד שמת לו אחד מחבריו, לקח אותו וחפר בור בארץ ותמנה לעיניהם. אמר אדם, כעורב אני עושה. מיד לקח נבלתו של הבל וחפר בור בארץ ותמנה. כן, פה הוא עשו סימולציה מולו, ואז הוא הבין מה צריך לעשות עם גופה והוא קבר אותו. זה מופיע בפרקי דרבי אליעזר. פה קשה להגיד משהו לגבי קדום ומאוחר, מכיוון שבאיזה כיוון זרמו החומרים, אני לא רוצה להיכנס כל כך לשאלה הסבוכה הזאת, אבל ברור שזה פרקי דרבי אליעזר, זה מדרש יחסית מאוחר. עכשיו יש עוד פרט אחד מעניין בסוף הסיפור, וניגש מיד ל... פסוק האחרון, לכן ציווינו את בני ישראל לאמור, כל ההורג נפש לא תחת נפש, כן? מן קטל נפסן בגייר נפס, או לא על השחיטה בארץ, או פסד פיל ארד, כן? כאילו הרג את כל האדם יחדיו, והמחיה אותה כאילו החיה את כל האדם יחדיו. יש פה איזה פרט מעניין שלא נמצא בסיפור המקראי, שההורג נפש הוא כאילו הרג את כל העולם. אבל אם מציצים ממנה למקבילה המדרשית, שהראשון שהצביע עליה זה אברהם גייגר בספר שלו החשוב, שהוא פורץ דרך בתולדות המחקר של הקשרים בין האסלאם והיהדות, בעיקר בין הקוראן והיהדות, הספר שלו מה למד מוחמד מן היהודים, שם הוא מביא את המקורות הללו, ושם יש הפניה לראשונה למקור הזה, מצינו בקין שהרג את אחיו שנאמר בו, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. אינו אומר דם אחיך, אלא דמי אחיך. דמו ודם זרעיותיו. זה מוכר לכל מי שקורא תורה עם רש"י, כי רש"י מביא את המדרש הזה. ללמדך שכל המאבד נפש אחת, זה הנוסח הקדום, אבל יש גם נוסח שמוסיף מישראל, הנוסח הקדום זה בלי המילה ישראל, מעלה עליו הכתוב כאילו איבד עולם מלא, וכל המקיים נפש אחת, מעלה עליו הכתוב כאילו קיים עולם מלא. אז אני חושב שהדוגמה הזאת היא די בה כדי להראות את הדמיון בין המקורות ואת זה שצריך תמיד לקחת בחשבון גם את הספרות הבתר מקראית כדי לראות את הדמיון לנרטיב כפי שהוא מופיע בקוראן.
מה למדנו מהשוואה הזאת? א', שמות האחים הבל וקין לא נזכרים בטקסט. הבל ממלא בקוראן תפקיד פעיל לעומת הפסיביות המאפיינת אותו, וזה דומה במקרא, וזה דומה למה שמוצאים במדרש. אלה בעצם שתי הנקודות העיקריות, ואני אומר אתה עוד כמה דברים על מבנה הקוראן, ואחר כך אעסוק בקיצור באיסוף הקוראן והתגבשותו כטקסט. כל אחת מהסורות, חוץ מסורת התאובה, שהיא הסורה התשיעית, פותחת, כפי ששמעתם, בפורמולה בסמילה הרחמן הרחים, בשם אלוהים הרחמן והרחום, הידועה בקיצור בכינוי בסמלה. ב-29 מתוך 114 הסורות של הקוראן מופיעים אחרי הבסמלה צירופים שונים של אותיות, שכל מי שפותח קוראן, גם בתרגום, הן מזדקרות לעיניו. הן מקראים פוואטיח הסואר, פתיחות הסורות, או אל-חורוף אל-מוקטעה, האותיות המקוטעות. בין אלה מצויים כל מיני צירופים כמו אליף, א' ל' ר', א' ל' מ', ות' ה' י' ס' וכן הלאה. הפרשנים המוסלמים מציעים פירושים שונים לצירופים אלו, וכן החוקרים מציעים, אך לאמיתו של דבר, למרות ריבוי הפירושים על ידי מוסלמים והצעות החוקרים, לא ממש יודעים את פשרם של צירופים אלה, זה נותר בגדר ספקולציות. הגישה המקובלת במסורת המוסלמית היא להתייחס אליהן כאלה אותיות מסתוריות שרק האל יודע את כוונתן ומשמעותן. ראוי להזכיר ששניים מתוכם, הפוואטיח טהה ויאסין, הם גם שמות פרטיים. לא יודע אם אתם זוכרים, במלחמת המפרץ לרמטכ"ל עיראק קראו טהה יאסין רמדאן. לא יכול להיות שם יותר מוסלמי מזה, זה שתי פוואטיח וצירוף שם החודש של חודש הצום. אני עכשיו אומר דברים קצרים בנושא איסוף הקוראן והתגבשותו כטקסט, ובזה פחות או יותר אסיים. הטקסט של הקוראן כפי שהגיע לידינו ידוע כקודקס העות'מאני, מוסחף עות'מאן, על שמו של החליף עות'מאני בן עפאן, שביוזמתו הוא נערך בסביבות שנת 650. לקוראן המוכר לנו יש שורה ארוכה של חילופי נוסח, לא דיברנו על זה, בערבית קיראת, הנוגעים לניקוד, ואף על פי כן, למרות חילופי הנוסח הרבים האלה, הטקסט עצמו בולט מאוד באחידותו. חילופי הנוסח לטקסט אינם חורגים בדרך כלל מאות יחידה. הספר כולו מכיל תמיד ובכל מקום את אותם 6,200 וכמה פסוקים. שימו לב שלא נקבתי מספר מדויק משום שזה תלוי בשיטות החלוקה. על פי סיפור המסופר בפיו של אבו עמר עות'מאן בן סעיד א-דאני, אחד מחשובי בעלי המסורה, הקורא, הקוראים, בן העיר דניה שבספרד, שמת בשנת 1054, אחד מחסידיו של הנביא בא אל עות'מאן החליף והתלונן לפניו על ההבדלים הגדולים בקריאת הקוראן שהתגלו בקרב המוסלמים. הוא הזהיר את החליף כי המצב הזה דומה למה ששרר בקרב היהודים והנוצרים לפני בוא האסלאם. אז ביקש עות'מאן מחפסה, שהיא אשת אחת מאלמנותיו של הנביא וביתו של החליף עומר אבן אל-חטאב, לשלוח אליו את דפי הקוראן שהיו ברשותה, וחפסה אכן מילאה את מבוקשו. החליף מינה 5 אנשים להעתיק דפים אלה לכרך אחד, ותוך כדי העתקה עליהם להקפיד על בדיקת הטקסט. את חילוקי הדעות ביניהם הצליחו החמישה בדרך כלל ליישב בכוחות עצמם, אך מחלוקת הנוגעת לצורתה המדויקת של מילה זו או אחרת, היה עליהם להביא להתייעצות בפני עות'מאן. אולם עבודתם לא הצטמצמה להעתקה בלבד של הדפים שנתן להם עות'מאן. אחד מהם זכר ששמע מפי הנביא פסוק מן הקוראן, פסוק 28 בסורת התאובה, סורה מספר 9, אך לא עלה בידו למצוא אדם המכיר פסוק זה. רק לאחר שנועץ באדם בשם חוזיימה, וזה סייע בעדו, נכלל אותו פסוק בטקסט. כאשר תמה המלאכה, השיב עות'מאן את הדפים לחפסה, על פי גרסה מקבילה של אותו סיפור, עם סיום המלאכה שלח עות'מאן עותק של הטקסט החדש לכל אחת מן הפרובינציות של האימפריה המוסלמית, והורה להשמיד את כל נוסחיו האחרים, שמא יעשה הקוראן להרבה קוראנים. זה מזכיר את האמרה שמופיעה במקורות היהודיים, שמא תעשה התורה לכמה תורות. על העובדה שבמשך העשורים הראשונים לאחר תקופתו של עות'מאן, טרם נקבע סופית נוסח הקוראן, ניתן ללמוד גם ממטבעות ומכתובות רשמיות מן העשור האחרון של המאה השביעית. מטבעות וכתובות אלה מתעדות חומר שהוא ללא ספק קוראני, אך מכיל חילופי נוסח. יש שתי אפשרויות, או שנציגי השלטון הסתמכו על טקסט שונה מזה של עות'מאן, ויש לנו עדויות על טקסטים אחרים, על מסחף אחרים, או שהטקסט שעמד לפניהם היה זה של עות'מאן, אך הם הרשו לעצמם להביאו כפרפרזה.
אמנם כתבי היד העתיקים ביותר של הקוראן בשלמותו, שניתן לתארך בוודאות, הם רק מן המאה התשיעית, ראיתם פה דוגמאות בתצוגה, אך מצויים קטעים רבים של כתבי יד שבלי ספק הם עתיקים יותר, אם כי אי אפשר לתארך אותם במדויק. ההנחה המקובלת היא שכתבי היד הקדומים ביותר הם מראשית המאה השמינית לכל המאוחר, ואולי אף מעטים מן המאה השביעית, רובד זה של כתבי יד הוא בעל ייצוג נכבד במיוחד באוסף מן העיר סנעה שבתימן. את מסקנות המחקר הראשוני שנעשה על הקטעים, של הקוראנים הקדומים מסכם מייקל קוק בספרו, זה באנגלית, The Quran, A Very Short Introduction, שגם יצא בתרגום עברי, יכולים לראות את זה. הוא מסכם, כך, בשלוש נקודות חשובות שאני רואה חובה להביא אותם כאן. א', מגוון חילופי הנוסח בהם רב במידה ניכרת מן המתועד במקורות הספרותיים שברשותנו, אבל, וזה חשוב, במהותם ההבדלים אינם נראים גדולים יותר מאלה המתועדים במקורות. כלומר, עדיין יש אחידות רבה של הטקסט בשלב מוקדם עוד. ב', האורתוגרפיה של כתבי יד קדומים אלה, וגם של אחרים, שונה מזו המוכרת לנו מבחינה אחת בולטת לעין, הנטייה החזקה להשמיט בה את סימן א', אין א' אם בטקסט כמעט, ואם מחפשים את הפועל קאלה, אז הוא יהיה כתוב כמו שכתוב הפועל קול, כן? בלי א', כן? חשוב, וג', מסקנה שלישית, חשוב לא פחות בכתבי היד המביאים ברצף את סופה של סורה אחת וראשיתה של סורה אחרת, אנחנו רואים שיש סטיות מהסדר המקובל של הסורות, כלומר היו קוראנים שבהם הסדר הוא לא זהה לזה שאנחנו מכירים אותו בקודקס העות'מאני. יש אפוא עדויות לכך שלאחר תקופת עות'מאן היו הדברים מורכבים יותר ממה שמשתקף בסיפור על אודות קביעת הנוסח הקנוני, ואין בכך פלא. מכל מקום, נקודה היסטורית חשובה אחת ניתן לקבוע במידה רבה של ודאות, והיא, אני מדגיש, המהירות שבה נעשה תהליך הקנוניזציה של הקוראן. בהשוואה למקומות אחרים ולתקופות אחרות, התהליך שבסופו זכה הקוראן למעמד של טקסט קנוני היה כנראה מהיר מאוד. המהירות משקפת חלקית את העובדה שהמוסלמים לא נזקקו להמצאת עצם הרעיון של כתב קודש, כלומר רעיון שצריך קנוניזציה כבר מתורגל, מוכר, הוא היה באוויר, כן? יהודים עשו את זה, נוצרים עשו את זה. עם זאת, המקורות שבידינו מייחסים את הקנוניזציה המהירה של הקוראן גם ליוזמת המדינה. כלומר, יש פה שני אלמנטים שמסבירים את המהירות. א', הניסיון המצטבר, וב', העובדה שפה בימי שלטון האסלאם זה נעשה ביוזמה אימפריאלית של החליף עות'מאן. יש בכך ניגוד של ממש לקנוניזציה של התנ״ך ושל הברית החדשה, שהתפתחה לאט ובחוסר עקביות. זו של התנ״ך התרחשה זמן רב לאחר נפילת מלכות ישראל, ואילו הקנוניזציה ההדרגתית של הברית החדשה כבר הייתה בשלב מתקדם בעת שאימצה האימפריה הרומית את הנצרות. העובדה שלמעשה קיים נוסח אחד בלבד של הקוראן, היא אפוא עדות מרשימה לסמכותה של המדינה האסלאמית הקדומה, וגם אם ניקח את החילוקי דעות של קבוצות כמו השיעה על הקוראן, עדיין זה לא חילופי דעות, זה לא חילופי נוסח דרמטיים בהשוואה לטקסט העות'מאני. מאופיו השמימי, אני כבר מתקרב לסיום, דקות ספורות, מאופיו השמימי של הקוראן נגזרו שני עיקרי אמונה חשובים. האחד הוא איעג'אז אל קוראן, מופלאות הקוראן או היותה קוראן בלתי ניתן לחיקוי. עיקר אמונה ששורשיו נעוצים בוויכוחים המתוארים בקוראן עצמו בין מוחמד ובין יריביו שהטילו דופי במקורם האלוהי של דברי ההתגלות שהשמיע באוזניהם. משמעותה של אמונה זו היא חוסר יכולת של המאמין לחבר ולו פסוק אחד שישווה לקוראן, הן מצד לשונו הערבית היפה שאין לה אח ורע, הן מצד סגנונו הנשגב, הן מצד תוכנו. עיקר האמונה האחר הוא היותו של הקוראן דבר האל הקדמון שהיה קיים לצידו מאז ומעולם, ולא נברא. הוא גייר מחלוק כיתר הדברים הנבראים ביקום. שני עיקרי האמונה הללו היו נתונים לוויכוחים תיאולוגיים ולא חסרו גם כופרים שעיררו עליהם. דוגמת איעג'אז אל-קוראן בוקרה למשל על ידי משורר עבאסי חשוב אבו אל-עלא אל-מערי, וגם בפני הרופא והפילוסוף אבו בכר א-ראזי והכופר הידוע האחר אבן אל-רוואנדי. והדוגמה בדבר בריאת הקוראן הייתה נתונה לוויכוח בין זרמי מחשבה שונים בתיאולוגיה המוסלמית, אבל בסופו של דבר התגבלה באסלאם האורתודוקסי הן הדוגמה בדבר קדמוניותו של הקוראן והיותו בלתי נברא, הן בדבר היותו בלתי ניתן לחיקוי. תודה רבה.